שם חיים חיילים ועדות בדברים חיים כמו אבי שם אחר ודי צוח בפרקים שלי. אוקיי, כאן מתחילים את המחמה. פה יש בלוק ששברתי. איי, אז אני פה עם גסלנוב שהוא לא בערוץ הזה. לא עניתי להביא את כל הפרקים, יעניב. בוא כבר. אתה לא נותן לי לבוא. חתי חד סטבל. שתוק. די באמת, גיא, שתוק. שרק, שרק. היי. 3, 2, 1, גו. מה זה? מה זה הבלוקים האלה? What the fuck? זה MC Edit. פשוט מוזר. איך? רק רגע, בוא קודם נרוץ קצת. נו, בוא לשלב הראשון. What the fuck? אז גיא די מתלהב מזה, אז אנחנו ב-The Dropper 2, שזה המפה של The Dropper, רק השנייה, וגיא תעמוד על... אוקיי. רק רגע, read me! Once the button... עוד נתחיל כבר! לא, לא, לא לרצה אופשית. אוי, פאק. אה, סבל. זה בגלל שלא ענינו על הצהוב. אוקיי, תפתח את הכפתור ואני אהיה על הצהוב. ללחוץ על הכפתור? כן. מתכוון לכפתור הזה? כן. אוקיי. פרייר. אתה מפגיע, אתה צריך להיות על הצהוב אם אתה רוצה לנצח. הצלחתי. לא הצלחתי. בויה, גם אני. בויה! או! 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 ביטלג'וס! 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 או! הצלחתי! או! או! איך? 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 ביטלג'וס! פשוט אשר ישר! והרווחתי דיימונד! פאק יו. הנה, בוא נבדוק. לא, שקרן! מה? אני הצלחתי! פשוט, אחרי שאתה הולך למים, פשוט ליפול, אוקיי? אוקיי. אל תזוז! פשוט אל תזוזו! אוקיי, סתום את הפה! אל תבוא לי סתום את הפה, למה אמרו אותה בכלל, דאדה? פאק! יו! פאקינג שיט, לא מאמין שזה מעכב אותי החרטא הזה. לא, לא הייתי צריך לזוז. אתה מצליח את הראשון? עוד לא. שמונה פעילת! אוקיי, זה המהיר. לחוץ כאן? אוקיי. אוקיי, עברנו את השלב הראשון, בכל פרק נעשה כמה פרקים. אוקיי. שלב שני, אתה מוכן? עושים 5 פרקים היום, יאללה. אני מוכן. אתה מוכן למסיבה? יאללה בלגן. לא! אחי, אחי, אחי. אחי. What the fucking? I am freaking. Okay, find the way from the ma? אוקיי, עכשיו צריכים למצוא את הדרך. אני אקפוץ פשוט. אני מצליח. וואו, זה מגדל ענק! אוקיי, תמצא את הדיימונד. המגדל הזה סקסי, כמו אמא שלי. הצלחתי. באמת? נהדת. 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 מה? לא, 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 לא. הבית הזה סקסי, כמו אמא שלי. אלק, הצלחת. הצלחתי. אז למה ראיתי... אתה בטוח? הנה, בוא לשלב, תמצא את הדיימונד ובוא לשלב השלישי, אוקיי? אוקיי.
מה זה? The block giving you jumping. הנה, שם אותה. וואו, what the fuck, זאת פיצה ממש כבר. אני אעשה את זה, אוקיי? כי אתה סתם נוב. שטוק, אני הצלחתי ואתה לא. הצלחתי. אתה סתם נוב. אני לא נוב. אתה נוב, אתה כלף לך. איך אתה מסביר את זה שאני הצלחתי ואתה לא? אתה לא יכול להסביר. אז טוב, לדבר יפה. אוקיי. זה הקהל. לא! אמרתי לך אני לא הצלחת! אבל הצלחתי! שקרן לאף לאף. אני לא שקרן לאף לאף, אני לאף לאף. נכון. אתה יודע שלאף לאף זה לא כללה. לאף לאף זה אקר לאף לאף. לא, לאף לאף זה מישהו שכל הזמן חנון פשוט. נכון, כמוך. כמוך, שתוק, אני לא חנון, אני גאון. סם. אני ילד ש... שתוק. הצלחתי. באמת? כן. אז למה אני... באמת הצלחת? כן. וואו, איזה בניין ענה. אז התפשת לי שהפסדת. והפסדת. לא הפסדתי. וואו! וואו! יניב! יניב, what the fuck! נו, איפה כבר? נו, איפה? אתה הצלחת, נכון? אני לא מאמין שאני לא מוצא את זה. איפה החלטה הזה? צא את זה, גיא. בזכותך אני קיים אין איוך הנוסחת עין בולבולונים, איזה טוסיק. מה? אני מחפש את הדיימונד הזה, וזה היה מוזר, יעני. זה היה כל כך מוזר. נו, אני לא רוצה את הבולבולון הזה. אני אומר למצוא את הבולבולון הזה. או ששמי לא גאס לנוב. סתם, שמי תמיד יהיה גאס לנוב. לא, קוראים לך מרינה ואתה... קנית לובה! קוראים לך רינה, קוראים לך ליזה ואתה אישה שאיבדה את הקרובות שלה בגיל 60. טוב, זהו, נמאס לי, אני מוותר. טוב, גם אני. איך אתה עברת את זה ואני פתאום... שלב שלישי. יצחה 18 פיילי. פאק יו. מה זה השלב הזה? שלב 3. נקניקיות. מה זה? וואו, איזה אדיר. איי פאק, מצאתי את התיבה. איי אוקיי, אני כבר במים. אתה ניצחת? שיט! רגע. סלאש טיפי, יעני, תשאר סטיין. גיא. למה עשית לה טיפי? פאק! רק שתי פיילים. Thank you, guys. Fuck my life. ננה! What the fuck? אני שונא את זה. אני תקוע בשלב השני! אתה צריך פשוט לעשות את ה... ללחוץ על הכפתור השחור הזה. אני מצליח! אני מצליח! כפתור שחור? הצלחתי, נהדת. חכה לי! חכה לי, זומן! חכה לי, אני הרוסי שאין אשר לה. תגיע לי, לא אני נראה לי חרומו! כן. וואי! וואי, אתה אומר מגדרים בתחת! באמת. זה השלב הראשון שעברתי בלי גיא. בטח. יאי, נתתי דיימון! נתתי את הדיימון! שם דיימון! אוקיי! גם אני מצאתי אותם, גיא. אני אומר, אבל לקחת אותם... יש לי שתי דיימונס. מה? לקחת את הדיימונד שלי? לא! היה שם דיימונד!
זה הבית שלי! זה אותי את המטוס כדי שאף אחד לא ייקח את הבא הזה איזה שהוא... זה פתע! אני אגמור לך למות! בוא לפרס טרום. כי הרי אני מצאתי את הדיימונד. מה זה? אוקיי. מה זה אמור להיות? אוקיי, איש עושה דבר חילזון, דאדה. אה, נעשה רדומלי. לבל 4. אני בלבל 4. אה, באמת? כן. חילזון! איש מוזר! לא. אוי! ואיך עשית את זה? ואני עכשיו בדרופים רציניים. חילזון, חילזון! סוג של... לא! שי, למה יצאתי מהשלב הזה? לא! תעבוד את השלב הזה? עוד לא. תגיד לי, אחרי חילזון, מה? טוב, חילזון, איש מוזר, משולש ואיש מוזר. What the fuck? אני עולה באש. חילזון. לא, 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 לא. יש לי מזה שאני שומע את כעס לנו. אני דלובה. שיט, למה? למה אני לא זז? מה, אני חילזון? חילזון, איש מוזר משולש ועוד מפגר כזה. למה קרייטיב? למה להיות חרה? לא, זה באמת, זה כי משהו לא פייר. אוקיי. אם עשיתי את זה רק בשביל לעבור אני שונא אותך. לא, באמת שלא. אה, הצלחתי! מה זה, מה אחרי? אוקיי. תגיד לי, תגיד לי איך עושים את זה. מה, אני זוכר נראה לך? וואי, זה הכיף! חילזון? מה חילזון? יש שם חילזון, יש את תמונה של חילזון. אוקיי. מה חילזון? חילזון, קורקינט, משולש ואיש מוזר. חילזון, קורקינט, משולש ואיש מוזר. אוקיי, אני הולך לשלב 5. לא, אתה לא הולך לשלב 5, אתה מחכה לי. אוקיי. טוב, נמאס לי, אני מוותר. נכון. יואו, איזה ילד חרה. זה היה חד פעמי. מצטער, גיא. אוקיי, בוא נראה. העץ. פני דלובה. דלובה. קרדיט לענבר ניר על פני דלובה. מה זה? מה זה? שיט. וואי, אני סולד. או בבא, או בבא. יואו, איזה מזל! איך עברת את זה? יואו, איזה מזל! יואו, באמת שכמעט נפסדתי, ראיתי את העץ צמוד אליי! איך? אני פה עם 24 פעילים ואתה עם 36 פעילים ואתה עם 4. טוב, זה היה השלב האחרון שלנו ואז נפסיק לצלם. לא, עוד שלב אחד. פני דלובה. מה זה דלובה? טוב, תחפש את התיבה. תהיה ממש בעל לחפש את התיבה פה. איפה זה זה לתיבה? תחפש אותה. מה זה המקום הענקי הזה? אני מושלם! גיא, אנחנו התקבצנו, נוכל עכשיו לראות סרטים בטלוויזיה. לא, אנחנו לא התקבצנו. מותק, אין לנו אבא. אוקיי. הילדים התקבצו! אוי, איך אתה עדיין מספיד? איפה הדבר הזה? אני לא מאמין שאנחנו הבנו את הדרך. נכון. יעניב! גיא, אתה יודע מה מוזר? מה?
שהמקום הזה כאילו קטן ועדיין יש פה צמחים. מצאתי חול! לא, כי זה ממש עוזר לנו. הגעתי לסוף של העולם. לא! ביי ביי. איך אנחנו עוברים את המקום הזה? אל תדאג, נמצא דרך. אם נשאר ביחד. אבל אתה מסריח. אוקיי, אז אתה יכול פשוט ללכת לאיבוד והצמחים יאכלו אותך. לא. אוי. איזה שלום מפגר זה. למה אני רואה פה? מה זה? אני לא מבין למה יש פה צמחים קטנים אם המקום הזה כולו עשוי מצמחים שאנחנו התקבצנו כאילו. ולמה יש פה שולחן פיקניק? אני רואה את העץ הגדול! למה יש פה שולחן פיקניק? כי מישהו עשה שם פיקניק. מהר! לשורש! גדול! טוב, אין לי מושג איפה זה. חכה רק שנייה. יש לי רעיון קטן. כן, איפה השחור הזה, גיא? חכה רגע. מצאתי משהו פה. מבנה. מצאתי מבנה. לא, זה המבנה של הקפיצה לגובה. אנחנו צריכים את המבנה הזה, חתיכת מפגר. אני יודע. מבנה. מצאתי. באמת? כן. לא! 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 רק הסתם משנקרן. לא הספקתי להגיע לזה. הגעתי. החלטתי על קין של ציפור. מצאתי פה שלט. לוק, הפאמקן. זה רק אני או שאני רואה את התיבה עם הפריקינג? כן, זה על השולחן האוכל! תודה. תבטיח לי שאני אפשר... לא, אנחנו נגיע לפיקניק לפני גיא. מקווה שלא ישתמש בפלייאק. אני לא. איפה התיבה? יואו, יאני, וזה הקר! מה הקר? אני רואה אותך! הצלחתי. איזה הקר! מה הקר? אתה יכול לבדוק בסרטון שאני לא השתמשתי בצ'יטי. איך אני יורד מכאן? אוי, לא. אוקיי, יש לי דיימונד אחד ואני סיימתי את זה. I just found diamond. And it's feeling so good. Oh baby, I did it. טוב, אני חוזר לספאון. שנייה. ילד, תביא לי את הדיימונד שלך. לא. לא, אבל... יו, איזה ילד. אתה מבין שזה תחרות שמי שתופס את הדיימונד קודם הוא... כמה דיימונד יש לך? אחד. בויה! אבל לא, אתה הקטע שנהיה ביחד ובסוף נביא לכל אחד את הדיימונד, אוקיי? טוב, שלב אחרון. נכון. שלב אחרון, כאילו. שלב 6, שלב אחרון לפרק. זה שלב אחרון! אחרון! אחרון אמרתי! יאללה. זה לא מה שאני חושב שזה נכון. מה זה? אל תרביץ לי. אני בנאוזה, אני שיכור בתח... מה? לא! לא! אוו! נחלתי במים! איך כל כך מהר? אוי, יואו! איזה פחד! לא, למה יש לי אפקט נאוזה? זהו, לי זה עבר. או, בבא! אוי, לא, זה חזר! יש לי בחילה, אני צריך להקיא! אני ראיתי את ה... אני ראיתי, אתה יודע מה ראיתי? מה? ראיתי את הצ'ס.
אוו! אוו! למה יש לי בחינה? טוב, הפעם זה יהיה קל. אפילו שאני מתחילה. כמעט! כל הכבוד! כל התר, ריטה! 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 Do the fucking Garlem shake. Oh, fuck! נפלתי עליך? לא! מה קרה? אני ידעתי שאתה משקרן אותי. מה משקרן? כנגלובה! פאפ. לא, למה לא מצליח? אוי. 46 ביילים! עוד תודה להם, אני כאן. כל כך קרוב. אל תמשיך אבל, אוקיי? אני צריכים כאן. אוקיי, הבנתי איך עוברים את זה. ולמה יש פעולה זזל תינוק? או! אני חושב שאני מצאתי את התיבה. לבוא, תתפסו, לא! ומה זה קורה לטיפוף הזה? כולם שמעו אותו. דיימונד! יצאתי טיימונד וזה רגע כתוב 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 בגדה. לא, למה? למה אני לא עובר את השלב הזה? אז אני אעשה לך. בגלל שאני לא אוהב אותך. טוב, אני עברתי את השלב הזה, אבל אני מחכה לך. זה מה שחברים עושים. מה אתה אומר? אוקיי, אני עושה לך טיפי. לא! אני חושב שיש על פיילים. איזה ילד סבל. איך אני עובר את זה? יש שם... טוב, לא, אני מעכשיו לעשות LDP. יש לי רק 5 פיילים, ולכן יש 53. אה, במספר דווקא 43 אתה מסכים. אוקיי, עוד שלב אחד ואז בטח מסיים, נו. שלב האחרון הפעם. כן. אתה יודע מה? נעשה עד שאת השלב השמיני, אוקיי? אוקיי, שלב 7. בריין. איפה אתה? בשלב 7! אני בשלב 7, גיא. מה? יאללה, אתה מטומטם או משהו? איך קוראים לשלב אז? אני בשלב 7 אמיתי. איך קוראים לו אז? בריין. אוי, אני ראיתי אותו עכשיו? וואי, הוא... אני עוד אופי אתה משנקרן אותי. אתה לקחת את הפשמיר מקרק. עברת על זה? לא, עוד לא. עומד לעבור. עומד לעבור. או, בבא! אדדת! אדדת. I did it. Ooh. I did it. איזה מקום ענק, אתה לא מאמין. לא, איפה זה נמצא? היא
אה, הבנתי, אתה עושה לי תמרון קטן, כדי שאני לא יודע איפה זה. גאון. לא! או! טוב, אני מוותר. לא, גיא, לא מוותרים. אז אנחנו אחד נגד השני! נאבד. איזה ילד סבל! כמעט מתתי לזלך. יש לי 56 פיילים, אתה יכול לסתום את הפה? אה, לא, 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 טוב, אני מוותר. אני מוותר. עדיין יש לי יותר דיימונד ממך! אתה יודע למה מחדתי כף? למה? כי עליי, כי היה לידי זבוב. וואו, איזה סיפור מרגש! בוא נראה. והשלב הבא, דמיז'ון ג'אמפר. אוי, אני מכיר את דמיז'ון ג'אמפר. וואי וואי וואי, יאללה צ'אמפיון, פאק יו, לא לא. אוי, איזה שלב מלך הם עשו לנו. וואט דה פאק. We are the champion, we are the champion. לא, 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 לא. סליחה, סליחה. מה זה? מה זה? מה זה? זה, זה. וואי, זה השלב הכי כיפי שיהיה לי, אתה יודע למה? וואי, פאק. וואי. לא. נכון, כי אתה הפסדת, ואני הצלחתי. עכשיו אני אנסה לעבור את כל המסלול הזה בריצה רגילה. אני כבר מוצאת, אני יודע איפה הדיימונד. אני בא להשיג אותו. נכון, אתה מהעולם פס. פנית לבא. מצאתי דיימונד, נה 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 נה. כל השאר רומוי, לא? נה. שתוק יאלי, אתה עכשיו פירק את כל הסאבים שלנו. חוץ מהסאבים שלנו. היי, מה הייתי? אמרנו שלא נקלם את זה, אתה קיללת. היי, מתי אמרנו? איזה מצא בליור. אוקיי, נו, זה בצחק. לא! טוב, אני עובר ברנטגן. במה? בדבר הזה, נו. באקסריי, נו, מה? מה? רנטגן זה אקסריי שתי. לא, מה, באיזה שלב אתה? בשלב שלך. הנה, עכשיו אתה עובר בזכוכית. אני רואה אותך. אתה עובר במהירות. אני כבר עברתי, אני פשוט משעמם לי שאתה כל הזמן לא מצליח. אז החלטתי. לא, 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 לא. פנית לבא. חכה אני! פעם הבאה שאתה נפסל אני רוצה שתסתכל למטה. למה? כי לי יש די דיימונד. לפני שאתה הולך לעשות את זה. עכשיו, תסתכל למטה מהזכוכית. הלכתי את כל זה מהסוף. אך לא! למה? לוזר. די, לא מצליח. לוזר. לא! לוזר.
של אבקי. חכי אני נסמוש ולוזר. מה אתו גאי? I hate you, I so hate you and I. לא, מה זה? מה זה היה? זה מפגר זה. לוזר. די גאי. לוזר. זה כיף לומר את זה. היי. מה? אני אומר לולזר. לולזר. אוקיי. יאי, ואתה עושה לי קיק? אני אומר לולזר. לולזר. לולזר, טוב, יופי. לולזר, הומו. לולזר. לא, זה הפך לרצה רגילה. לולזר. עכשיו אמרת לולזר. אני רציתי ליפול מעולם, יניב. לולזר. טוב, עברתי את זה ברצה רגילה, אבל אין לי דרך לעלות. לוזר. טוב גאי. לוזר. נו גאי, הצילו. גאי, תעזור לי. איזה ילד מניאק. מה מניאק? עברתי את זה ואז לא היה לי דרך לעלות. לא. אני עובר את זה ברצה רגילה. יואו! לחצתי על הרנטגן! גם אני, איזשהו מיליון פעם. איך אתה חושב שהשגתי את הדיימונד השני שלי? וואו, דיימונד שני! כמה דיימונדים יש לך? ארבע! פאק יו! מה? פאק יו! לולזר! אופה, יש פה לור! שיניתי לגמוד אפס. למה? לא יודע. יש לך נודוס, נכון? לא. תראה בסרטון, אין לי נודוס. אוקיי. לוזר! טוב, עברתי את זה וזהו, זה היה הכל חברים, ונעלם לי הדברים משום מה. טוב, אז חברים, יאללה ביי ונתראה בסרטון.